חברים, אמא שלחה אותי להביא חבילה, חשבתי שזה לא אור ולומר, פתאום צפתי זה. כאילו קח את זה. זה האנבוקסים הראשון בערוץ. רגע אחד. זה. לא. אל תגידו לי שזה זה. אני תמיד רציתי כזה. כזה דברים לא הכרחיים. קלפי בריינרוט. אני מת. כמה רחוק קלפים יכולים להיות? כמה רחוק זה הולך להיות? בוא נראה. יש פה את ספוילר הדר. כן, זה הולך להיות מאוד, אבל מאוד מוזר. ויש פה אותו ואותו בלרינה קפוצ'ינה זה טום סאו בור פטפים בלרינה קפוצ'ינה. מי זה חברים? זה לא קפוצ'ינו, סינו שימפנזיני בנניני בומבודרי קרוקודילו לירי לרילה ושימפנזיני אמרתי שימפנזיני בנניני ובומבודרי בקיצור הבנתם. תראו, ויש עוד מאחר הזה קפוצ'ינו אששינו. מה? כמה? תראו, מה זה אחר הזה? ושתדעו, כאן המוזרות רק מתחילה. מה זה החרא הזה? מה זה? אחי, אני רגיל לסטיל בריינרוט שאני כבר לא יודע מה להגיד פה. מה, זה מי זה? אחי, שמת לב מה זה? מי זה הבריינרוט הזה? מי זה הפאקינג קורסון? אני נקרא לו קורסוני כי הוא נראה, כי הוא קורסון. אוקיי, כאן עכשיו אנחנו עולים לשלב הבא של המוזרות, כאילו, what the fuck. וכזה, תראו מה יש. תראו, כאילו, what the fuck. מה בריינרוטים משולבים קשורים, כאילו. טום סאור עוד, כי לא הספיק. אחלה. בלרינה קפוצ'ינה וטום סאור טרללרו טרללה טום סאור טרללרו טרס. יש לנו את פצצותימי קרוקודילי. יש פה את מסקיניו קרוקודיליו. יש פה את בונקה אמבלבו. יש פה שימפנזיני בנניני, ושתדעו שזה לא נגמר אחריו. יש פה את בומבומיני גרוזיני, בורבלוני, לוני, בור פטפים, טרללה, בור פטפים, טרללה. תראו, יש עוד מאחר הזה. מה זה אחר הזה? יש פה להקת אחי, מה זה אחר הזה? אני מסתכלת דרך המצלמה שם ורואה מה זה אחר הזה? זה כמו לצפות בסרט. עולים שלב. אני חשבתי שזה הכי הזוי, אבל אני חוזר בי. What the fuck? אני מת. what the fuck? אני חשבתי שזה מוזר. רגע. מה זה? אז לא היה לי כוח צלם סגיר וזה יותר מדי, אז יאללה ביי.